אני איילה, אני הבעלים והמעצבת הראשית של איב שמלות כלה, למעלה מ-15 שנה בתחום, ויצרתי מגוון שמלות לאלפי כלות מרוצות. אני עובדת בסטודיו קטן וסולידי, באווירה ביתית, לפי עיצוב אישי וגם לפי קולקציה קיימת. לכל לקוחה אני מעצבת את הדגם שהיא רוצה, וזה לא חייב להיות מהקולקציה שלי. בקולקציה שלי ניתן למצוא שמלות בקו נקי, שמלות קלאסיות, שמלות עם נגיעות אתניות, ושילוב עדין של רקמות וצבעים שיוצרים הרי ייחודי. אני מתמחה בכל סגנונות התפירה, וניתן לעצב שמלות עם מכוך פנימי, שמלות על בסיס של בגד גוף, שמלות עם גב חשוף, או כל סגנון שעולה על דעתך. גם בנות במידות גדולות יכולות להגיע אליי ולהרגיש מאוד בנוח. עם הידע והניסיון שיש לי, אני יכולה להבטיח לכן שאתם תראו במיטבכן. אני פונה גם לבנות המסורתיות והדתיות, ומעצבת שמלות צנועות במראה אופנתי ועכשווי, בגזרה שמאפשרת להרים את הידיים, שזאת נקודה רגישה בשמלות עם שרוול, שמצאתי לה פתרון נהדר. אני יוצרת גם שמלות לשושבינות וגם לבנות מצווה, בעיצוב אישי לפי הטעם של הילדה. וגם שמלות ערב וחליפות מכנס, לכל בנות המשפחה. תפירת השמלה נעשית בשלבים, תוך כדי מספר מדידות, כך שאפשר לשנות ולהוסיף תוך כדי המדידה. ההכנות לחתונה הם דבר מלחיץ, וחשוב לי מאוד שתהליך תפירת השמלה ייזכר כחוויה חיובית ונעימה. הכי חשוב לי שהכלה תהיה מרוצה. אז אני מאחלת לכם מזל טוב, בהצלחה ולהתראות.